כמה מקומם לשמוע רבנים, רבנים שדי מפורסמים בקהילה החרדית, כמו הרב דוב לנדאו, שמצהירים שבני ישיבות לא צריכים להתגייס, כי התורה מגינה עליהם, ובעצם מחליפים שהחיילים הם לא המגינים אלא המוגנים, והחרדים שהם שומרי התורה הם המגינים. כל כך מכעיס אותי. אבל אני רוצה שותפות. יש, אני רוצה שותפות. הם המגינים, אתה המוגן, לא המגין.